בימים אלו הסתיימו החזרות למופע מוסקביה, העוסק בקשר של החברה הישראלית למעצרים מנהלים ועינויים הנעשים בשמה. אישה נעצרת באמצע רחוב על הפרעת הסדר הציבורי. לנגד עיני הקהל היא נחקרת ומובלת למעצר. במקום שחקנים יש נגנים, במקום מילים מוסיקה, במקום החזה קונצרט מעצר בתנועה. המופע מועלה בתל אביב, בירושלים ובחיפה, בעשרת ימי תשובה, הזמן שבין ראש השנה ויום כיפור, זמן חשבון נפש. הכניסה למופע בעבור תרומה בלבד.